l'abbiamo udito. Yes, me la sea.
Coordinato da un facchetto.
הקפטן והצוות מאחלים לכם טיסה נעימה. Yeah.
סוגי אנשים, תותחנים ומטרות.
תאמנית, מילי שאתה הולך לסכן אותנו. בשירותך, המפקד. כבר מגיע. אתה לא רוצה לדעת איך עושים את זה. אתה רוצה עכשיו?
כן. אתה מדבר אליי? Thank you.
כן. Yeah.
20 חגורות. Okay.